על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי. ביקשתי ולא מצטיב. אקום ענה ואסובבה בעיר, בשווקים וברחובות. אבקשה את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצטיב. מצאוני השומרים, הסובבים בעיר, את שאהבה נפשי ראיתם? כמעט שעברתי מהם, עד שמצאתי את שאהבה נפשי, אחזתיו ולא ארפנו, עד שהבא אותיו אל בית אמי ואל חדר אורתי. השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות, או באיילות השדה, אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. מי זאת עולה מן המדבר כתמרות עשן, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל? הנה מיטתו של לשלמה, 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל. כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד בלילות. הפריון עשה לו המלך שלמה, מעצה על לבנון. עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. צאנה וראנה בנות ציון במלך שלמה, בעטרה שעיטרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו.